חדשות ספורט יום ראשון 16 באוקטובר, במשחק שנדחה ונעל את המחזור השישי, ניצחה אתמול הפועל באר שבע 5-0 את מכבי פתח תקווה בליגת העל. להפועל באר שבע כבשו בדקה השביעית, כבש להפועל באר שבע לוסיו. בדקה ה-21 וקמה כבש להפועל באר שבע בפנדל. בדקה ה-26 כבש מיכאל אוחנה. בדקה ה-36 כבש ויטור. בדקה ה-77 כבש ויטור בסיום ניצחון 5-0 להפועל באר שבע על מכבי פתח תקווה. בדקה ה-65 בן סער החמיץ פנדל. בזאת צמרת טבלת ליגת העל בתום המחזור השישי. במקום הראשון מכבי תל אביב 16 נקודות. מקום שני הפועל באר שבע 13 נקודות. כדורגל ליגת הנוער. אתמול בליגת הנוער ניצחה בדרבי מכבי תל אביב 2-0 את הפועל תל אביב. כדורגל ליגה ספרדית. ברצלונה ניצחה אתמול 4-0 את לקורוניה, מסי כבש שער בין הכובשים. אתלטיקו מדריד ניצחה 7-1 את גרנדה, קבוצתו של עומר אצילי. עומר אצילי, שחקן גרנדה, לא שותף במשחק. כאמור, אתלטיקו מדריד ניצחה אתמול 7-1 את גרנדה. ריאל מדריד ניצחה בחוץ את פטיס 6-1. כדורגל ליגה סינית, ניצחון ענק לקבוצתו של ערן זהבי עם 3 שער של ערן זהבי. גוונג'ו RNF ניצחה 5-2 את אנג'ו. ניצחון 5-2 עם 3 שער של ערן זהבי לקבוצתו של ערן זהבי כאמור. כדורסל. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה מכבי קריית גת 79-88 להפועל ירושלים. נהריה הפסידה גם היא 75-80 להפועל חולון. והיום בני הרצליה ניצחה את מכבי חיפה 87-79. עד כאן חדשות ספורט להתראות.